אנחנו נמצאים עכשיו על יד בריכת שלמה בנאות קדומים, שנמצאת על צומת הדרכים שבין גבעת ספרות החוכמה לגיא שיר השירים, והבריכה שלנו היא מוקפת בעצי תמר. אבל אם נדייק, יש לנו גם את התמרה, הנקבה, וגם את התמר הזכר. התמרה היא זאת שתביא את הפרי, לעומת הזכר שהפריחה שלו היא בעצם זאת שמאפשרת את התפתחות הפרי. חז"ל התבוננו בתמרה ואמרו עליה, מה תמרה זו אין בפסולת? כך ישראל. ועם כל חלק של העץ שלו, למעשה אנחנו יכולים למצוא תועלת ושימוש. למשל, עם הגזע שלו לבנות רהיטים וקורות. עם הסיבים שנמצאים בין שיני הגזע אפשר לשזור חבלים. מהסנסינים שלו אפשר להכין מכבד לטטא את הבית. את הסכך, את הענפים היפים אפשר כמובן להשתמש לסכך, כמו שכולנו מכירים מסוכות. הפרי למאכל, ואפילו עם החרצנים אפשר לתת אותה מאכל לגמלים. כך ש... אין בפסולת, ומי שהולך במדבר ופוגש מרחוק את התמר, שהוא התמרור למים ולחיים, מבין שכמו השם שלו, כשתחלקו אותו לשתיים, תם המר, הוא כולו מתוק.